כמה זמן לקחה להגיע לירושלים? הרבה מאוד, הרבה יותר מדי. אני מקווה שאת הכיוון ההפוך יהיה יותר מהיר. יש לקוות. תודה, ידידי. להתראות. העולם היום תכף נעדכן כמובן בהחלטה כאן אצלנו להאריך את שנת הלימודים אל תוך החופש הגדול, ובין היתר נהיה עם הסיפורים האלה מהעולם. בעקבות ההחלטת ממשל ביידן לפרסם את דוח המודיעין שמטיל את האחריות לרצח העיתונאי ג'מאל חשוקג'י על יורש העצר הסעודי, מוחמד בן סלמן, נשאל מדוע היה דחוף כל כך לממשל החדש לשנות מדיניות דווקא מול בעלת הברית החשובה, סעודיה. זעם בארגנטינה. כבר יותר משבוע המוני אזרחים יוצאים להפגין בגלל הקורונה, או יותר נכון, בגלל חשיפת רשימת מקורבים לשלטון שזכו לקבל את החיסונים שלא כדין. וגם נדבר על סרט דוקומנטרי שעולה ערב אצלנו בישראל, על זמרת הג'אז האמריקנית בילי הולידיי, שאף על פי שגדלה בעוני ונאלצה למכור את גופה כדי לשרוד, ואף על פי שהייתה אישה שחורה באמריקה הגזענית כל כך של תחילת המאה הקודמת, הצליחה בכוח הקול שלה ואישיותה להפוך לאחת הזמרות הגדולות בהיסטוריה. לפני הכל אנחנו אל החדשות כאן אצלנו. ראש הממשלה נתניהו צפוי לשאת הצהרה ממש בתוך דקות. בנוגע להארכת שנת הלימודים אל תוך החופש הגדול, גילי כהן, מה הפרטים הידועים לנו? כן, מואב, אז הרבה כוכביות נמצאות סביב הכותרת הזו של הארכת שנת הלימודים אל תוך סוף חודש יולי. כי עד עכשיו עדיין יש לא מעט סימני שאלה סביב התוכנית הזו. ממה שאנחנו מבינים, נתניהו יחד עם שורה של שרים הרלוונטיים וגורמי המקצוע אמורים להציג את המתווה המלא להמשך שנת הלימודים אל תוך חודש יולי. אבל איך זה יעשה? האם תהיה חובה של המורים ללמד? זה עדיין לא ברור ממה שאני מבינה. מתכונתי, בית הספר של החופש הגדול, ההורים שבינינו שמכירים את זה, זה מעין תוכנית חצי וולונטרית שברשויות המקומיות יכולים להשתמש בה. היא תהיה במתכונת מורחבת. מה הכוונה? המורים יוכלו לבחור אם הם רוצים להשתתף בפרויקט הזה או לא. כנראה שיקבלו תשלום נוסף על הסוגיה הזו. כבר עכשיו יש כל מיני קריאות שמציבות סימני שאלה רבים סביב הסוגיה הזו. לדוגמה, בארגון המורים אומרים ששנת הלימודים תסתיים כסדרה ב-20 ליוני, ולכן השאלות עדיין רבות. עוד הודעה שאמור נתניהו למסור מדברת לקראת ישיבת הממשלה מחר על המשך תוכנית פתיחת שנת הלימודים. התוכנית המקורית של משרד הבריאות דיברה על כך שזה ייפתח רק במהלך שבוע הבא, אבל כרגע, לפחות ממה שאני מבינה, התוכנית שגם כאן הגיעו אליה בשיתוף פעולה עם השלטון המקומי מדברת על פתיחת הכיתות שכרגע עדיין נמצאות בבית, זין, ח, ט ויוד, כבר ביום שלישי, ולזה אני מאמינה שרבים מבין הצופים שלנו, רבים חיכו להחלטה הזו, מואב. בזה אין ספק. שוב, תחושה שאולי יצאו למצלמות לפני שהעסק מבושל לגמרי ותפור עם כל הצדדים. גילי. לא, לא יכול להיות. מה נפה אני מביא את הרעיונות האלה? נו, באמת, מואב, מה אתה עושה? אתה יודע, בסוף יש פה עוד תאריך שמזנב בשביל כולנו לקראת סוף חודש מרס. גם זה צריך לזכור. נכון. גילי, תודה. כמובן, תעדכני ככל שידרש, ואנחנו נביא כאן את עיקרי דבריו של ראש הממשלה לכשיהיו. תודה, גילי. עכשיו נפתח קצת את המבט, גם ימינה וגם שמאלה מעבר לאטלנטי. אחת ממדינות המפתח במזרח התיכון היא ללא ספק ערב הסעודית, בארבע השנים האחרונות. היחסים בין ארצות הברית לסעודיה נראו כמו ירח דבש, כשבמוקד נמצא יורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן, שהפך פשוט ליקירו ולבעל בריתו הקרוב של ממשל טראמפ. לא עוד. בסוף השבוע מפרסם ממשל ביידן את דוח המודיעין שקובע כי בן סלמן הוא שאישר את הפעולה שהביאה לרציחתו של העיתונאי ג'מאל חשוקג'י לפני שנתיים באיסטנבול. ועל השינוי הזה במדינות האמריקנית כלפי הסעודים אנחנו רוצים לדבר עליה וההשלכות שלה בעיקר. איתך, תת אלוף במילואים מייק הרצוג, לשעבר ראש החטיבה האסטרטגית בצה"ל, ראש מטה שר הביטחון, כיום עמית מחקר בכיר במכון וושינגטון שבוושינגטון. אהלן מייק, מה נשמע? ערב טוב. ערב טוב. תשמע, מה דחוף כל כך לממשל ביידן לצאת ככה, ללכת על הראש של האדם שמצעיד את סעודיה קדימה, אני אהיה קצת פרקליטו, מוחמד בן סלמן, יורש העצר, בעל ברית של ארצות הברית וישראל במאבק מול האויב העיקרי איראן, מדוע ביידן עושה את זה?
ובכן, ביידן עוד בתקופת הקמפיין שלו להיבחר כנשיא, הודיע שנושא זכויות האדם הוא חשוב בעיניו. הוא יהיה אחד הצירים של המדיניות שלו, הגלובלית ובאזור, והוא לא ייתן כרטיס חופשי לדיקטטורים או לשלטונות, משטרים לא דמוקרטיים באזור לעשות כרצונם. והוא תרגם את זה עכשיו בהחלטה לפרסם את הדוח המצונזר של ה-CIA. אבל בעצם, אם מסתכלים על מה שהוא עושה, הוא מותח קו איזון מאוד עדין בין העדיפות שהוא נותן לנושא זכויות אדם לבין שיקולים אסטרטגיים, כי עדיין סעודיה היא מדינה חשובה באזור, היא חשובה לארצות הברית, גם בהקשר האיראני, גם בהקשר היותר רחב האזורי, גם בהקשר הישראלי-ערבי, גם בהקשר של מחירי נפט וכיוצא באלה דברים. ולכן מצד אחד הם פרסמו את הדוח הזה ונקטו עוד שורה של צעדים, כמו להודיע שהם לא יתמכו יותר בפעילות התקפית סעודית בתימן, ישקלו מחדש עסקאות נשק וכיוצא באלה, אבל מצד שני הם לא הלכו כל הדרך כדי להטיל סנקציות על מוחמד בן סלמן עצמו, והם גם הודיעו שהם יתמכו ביכולתה של סעודיה להגן על עצמם מפני ירי טילים. אז זה קו האיזון שהם העבירו. המשמעות היא, יש דברים שארצות הברית לא תסבול מצד סעודיה. מצד שני, הברית ביניהם, החשיבות האסטרטגית, מוכרת, והיחסים לא יהיו כפי שהיו בתקופת טראמפ. כן. אוקיי, בוא נראה דברים שאומר ג'ו ביידן, ממש בסוף השבוע, בנוגע בדיוק. לעניין הזה, איך סעודיה צריכה להיראות בעיניו. I spoke yesterday with the king, not the prince. Made it clear to him that the rules are changing. And we're going to be announcing significant changes today and on Monday. We are going to hold them accountable for human rights abuses. And we're going to make sure that they, in fact, and if they want to deal with us, they have to deal with it in a way that human rights abuses are dealt with. And we're trying to do that across the world, but particularly here. תשמע, אני אשאל אותך לשני הכיוונים. מצד אחד, אם יש לכם בעיה עם זכויות אדם, למה אתם לא מטילים עליו סנקציות? אתם אמריקה. למה אתם עדיין מוכנים לדבר איתו בדרג של שרי הגנה, בן סלמן הוא שר הגנה? ומצד שני, אתה יודע, החיים זה ריאל פוליטיק. יש אויב גדול איראן, אז הוא כרגע השליט של סעודיה. השליט הבא, יורש העצר, פתאום נזכרים בערכים ומוסר? תראה, יש לזה שתי סיבות. סיבה אחת, באופן כללי, לא קשורה דווקא לארצות הברית, ארצות הברית נמנעת ככלל מלהטיל סנקציות על מנהיגים, על דרג מנהיגים. למיטב ידיעתי, הם נקטו את זה רק מול ארבעה מנהיגים בעולם, צפון קוריאה, סוריה, ונצואלה וביאלרוס. ואם הם היו מטילים סנקציות אישיות על מוחמד בן סלמן, שהוא יורש העצר ואמור להיות המלך הבא, זו הייתה פגיעה אנושה ביחסים עם סעודיה, והיחסים עם סעודיה עדיין חשובים לארצות הברית מהסיבות שמניתי קודם. אז זו הדרך שלהם למצוא את קו האיזון הזה. זכויות אדם כן חשובות לממשל הזה, אסור לשכוח שהוא גם נתון תחת לחץ לא קטן מצד חוגים פרוגרסיביים במפלגה הדמוקרטית, והוא מודיע על עניינו בזכויות אדם לא רק בהקשר הסעודי, שמענו את זה גם מול מצרים. בכלל, אני חושב שמשטרים באזור שלנו, שהם בעלי ברית מסורתיים של ארצות הברית, אבל לא מצטיינים בזכויות אדם כמו סעודי ומצרים, היום צריכים להרגיש פחות בנוח עם הממשל הזה. היחסים בעלי המשקל האסטרטגי יימשכו, אבל אין להם רישיון לעשות כרצונם בנושא זכויות אדם, או גם בנושאים אחרים, כמו המלחמה בתימן בהקשר הסעודי. ואנחנו כל הזמן ברקע גם של השיחה על בן סלמן עומדת איראן. ובעצם עכשיו המהלך הגדול הוא הניסיון של ממשל ביידן לחזור לנתיב הדיפלומטי בשביל לרסן את ההתקדמות של איראן בתוכנית הגרעין שלה. בעוד אנחנו מדברים, מייק, אתה לא יודע, כי זה ממש יצא עכשיו בוול סטריט ג'ורנל, מתפרסם שאיראן דחתה הצעה של אמריקה, של ארצות הברית ושל האירופים לקיום דיאלוג ישיר בין כל הצדדים, כולל ארצות הברית, ובעצם אומרת לא, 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 אנחנו מוכנים שתשבו שם בחדר, לא מדברים איתכם באופן ישיר. עכשיו, אפילו מנקודת מבט ישראלית, ארצות הברית יודעת שההסכם הגרעין הקודם הוא פגום. והאסטרטגיה של ממשל ביידן היא קודם כל לחזור להסכם הגרעין, להחזיר את האיראנים להסכם הגרעין, ואז אומר ביידן, ננהל מסע ומתן על הסכם גרעין משופר. במסגרתו יסכימו האיראנים לוויתורים נוספים, לריסון נוסף.
לפי האמריקנים שאתה מדבר איתם, אמרנו אותה גם במכון וושינגטון ובקים מאוד בפרטים, לפי האמריקנים, מה אמור לשכנע את האיראנים? לשאת ולתת על ויתורים נוספים מרגע שיוסרו הסנקציות, הם יחזרו להסכם המקורי, ולא לא, לא צפו איזה לחץ אחר, לא? אז זאת בדיוק הביקורת שמושמעת על הכוונה האמריקאית לחזור קודם כל להסכם המקורי, כפי שהוא, ואז לנסות לשפר אותו למה שהם קוראים longer and stronger. נכון. זאת אומרת, יותר ארוך ויותר חזק. כשאתה אומר יותר ארוך ויותר חזק, במשתמע, ההסכם הנוכחי לא מספיק ארוך ולא מספיק חזק, וזה נכון. עכשיו, כשאתה מקשה על האמריקאים ואומר, אוקיי, האיראנים יחזרו להסכם המקורי, ואז הם עצו את רגליהם בקרקע ולא הסכימו לזוז, יגידו, אנחנו מקיימים את ההסכם. הזמן שממשל ביידן עונים לטענה הזאת. אז מה, איזה leverage יהיה לכם כדי להזיז אותם? אז הם אומרים שני דברים. דבר אחד הם אומרים, יהיו מספיק סנקציות שהן לא גרעיוניות. אנחנו הרי בחזרה להסכם נסיר את הסנקציות בהקשר הגרעיני, אבל יהיו עדיין סנקציות בהקשרים של זכויות אדם, טילים, טרור וכיוצא באלה, ואלה יהיו מנופים, ועליהם נוכל להוסיף. אני לא משוכנע אגב שבאמת זה יהיה ככה, כי לפי דעתי גם הממשל הזה וגם בעלי בריתו, הברית שלו באירופה, לא בדיוק ירוצו להטיל עוד סנקציות. אבל הם אומרים עוד דבר, הם אומרים האלטרנטיבות יותר גרועות, כי האלטרנטיבה משמעה להיכנס לסוג mm-hmm. של הליכה על הסף איראנית, שעלולה להוביל להסלמה, mm-hmm. שתחייב אותנו mm-hmm. לא רק לשמור על הסנקציות, אלא אולי גם לאופציה צבאית, ואתה כן. רואה מהדיבור איתם שאין להם חשק ללכת לשם, אין להם תיאבון. Mm-hmm. זה בדיוק מה שגורם אי נחת גם לישראל וגם לגורמים אחרים במרחב, שהם לא באמת מאמינים שיש רצון פוליטי אמריקאי, פעם שאיראן תחזור להסכם המקורי, ללכת, מה שנקרא, לדחוף את המעטפת על מנת להזיז אותם. ואולי, אולי, אולי את הדברים הללו נגלה כבר בחודשים הקרובים, כי שני הצדים עושים רושם שהם רוצים ללכת לשם. תת אלוף במילואים, מייק הרצוג, המון המון תודה על השיחה הזאת, מייק, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, כבר עכשיו, המון סיפורים עוד לפנינו. שתי דקות ואנחנו חוזרים, יישארו איתנו. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! צמר שטיחים ומיליון כיסאות בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. חזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! קונטרס וגנים ושושנים בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. אני מתחילה להיות חברת כנסת. למה? יש המון דברים לתקן. מה זה מותק מורדכי? מה זה מותק מורדכי הזה? מותק מורדכי, החסור עד הבא. לחדר שאני מטילה עלייך שיתוף פרלמנטרי מאבנת אותך, מנטרלת אותך. עד לא מזמן הייתי משוכנעת שרפורמה זה נקבה של רפורמי. זה בחור עומת 20, לא מכיר מנוע שלו, איזה דלק היא נוסעת. מה מטבע על דמוגרפי? של החבר? רצית אופוזיציה. אבל את קואליציה. היא קואליציה? מותק בול באמצע. סדרה חדשה. מראשון הבא. היא לא מותק! תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. הגיע הזמן להכניס קצת שמחה הביתה. דן דיזיין סנטר. הווה נרעננה את הבית. שואלים אותי מה הסוד שלי. ביקיור לייזר. ביקיור לייזר. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. ורוד עתיק או ורוד בייבי, העיקר שתנשמו אוויר נקי יותר בבית עם אקו 2 של טמבור. עם התו הירוק הדלתות פשוט נפתחות לפניכם. תוכלו ליהנות מתיאטרון או ממופעים. הולכים להתחסן עכשיו. חבל שתחכו ותראו את כל הדלתות מרחוק רחוק. התו הירוק, חוזרים לחיים. הבחירות לכנסת ה-24 יהיו מעט שונות.
וכשאני אומרת מעט, אני מתכוונת להרבה. לכל קלפי יסופקו אמצעי מיגון וחיתוב. וכן, מחיצות שולחניות שיפרידו בין חברי הוועדה לבין הבוחרים. ליתר ביטחון. נכון, סרג'ו? מספר בעלי זכות הבחירה בכל קלפי הופחת ל-650. המשמעות, עוד כ-1,100 קלפיות בכל הארץ. וגם יותר מ-1,000 קלפיות יהודיות יוקמו בבתי אבות, בדיור מוגן ובמקבצי דיור. חולי קורונה ומבודדים יצביעו במאות קלפיות במתחמים נפרדים ומרוחקים. בוועדת הבחירות המרכזית לכנסת עושים הכל כדי שנוכל להצביע בבטחה. בואו להצביע. בטוח להגיע. קורונה על ראשינו. כידוע, ברוב מדינות העולם אין עדיין מספיק חיסונים כדי לחסן את האוכלוסייה, בניגוד לישראל. ובארגנטינה, המצב הזה מביא ככל הנראה לשחיתות, ושחיתות שמוציאה עכשיו אנשים לרחוב שם. שלום איתמר. שחיתות חיסונית. שחיתות חיסונים. כן, מה קורה בארגנטינה? אז בואו נראה את התמונות מבואנוס איירס אמש, הפגנה של כמה אלפים, אולי אפילו קצת יותר במרכז העיר. נגד פרשת שחיתות. כלומר, לא על סגר, לא על זה, על שחיתות. משהו מאוד ממוקד. לפני 10 ימים נחשפה פרשה שבה עומד במרכזה שר הבריאות לשעבר, חינס גונזלס גרסיה. רשימה של משהו כמו 70 אנשים ואישים. יש שם נשיא לשעבר, שרים, שגרירים, כל מיני אנשים חשובים, גם כוכבי בידור וכו', שהם הצליחו להשיג חיסונים ולהתחסן, למרות שהם לא עומדים בקריטריונים. תכף נדבר מה הקריטריונים. ורבים מאותם מתחסנים ניצלו את הקשרים שלהם עם גרסיה, עם שר הבריאות, ומי שחשף אותו זה עיתונאי שהתראיין ביום שישי שעבר לרדיו והתרברב בכך שהוא הצליח להשיג חיסון ולהתחסן, למרות שהוא צעיר יחסית, בזכות החברות שלו עם שר הבריאות. שר הבריאות נאלץ להתפטר בעקבות השיחת הטלפון הזאת, ואנחנו יודעים שבעקבות השיחה הזאת, בעקבות הפרשה, ביבע באמת זעם ציבורי גדול מאוד. זאת אומרת, לא מכחישים. נגד הממשל. אין מה להכחיש, השר פוטר, אומר ברדיו עיתונאי, אני חוסנתי שלא לפי התור שלי, בזכות קשרה עם שר הבריאות. אמר את זה במפורש, לא היה פה יותר מדי מה להכיש, כמובן בודקים, אתה יודע, מנסים איכשהו למסמס את הפרשה הזאת, אבל ההמונים לא מוכנים לשתוק יותר, יוצאים לרחובות וכועסים מאוד מאוד על הממשל. הנה הדברים שנאמרו שם בהפגנה. Este presidente no está capacitado para agarrar una Argentina, hace cuenta que es un barco sin capitán. Hace 46 años que están. Y le echan la culpa a Macri durante 4 años que estuvo. No va más. Tengo que venderme todo y me tengo que ir del país. איתמר, יכולנו לדבר, אני ואתה עכשיו שעה על היסטוריית השחיתות בארגנטינה, אבל בואו נדבר על קורונה וארגנטינה. מה המצב של מבחינת תחלואה ובעיקר מבחינת חיסונים? תחלואה, מדברים על יותר מ2 מיליון מקרים מאומתים, זה כבר בשבוע שעבר חצו את הקו הזה, יותר מ50,000 מתים, מדינה של 50 מיליון תושבים. חיסונים הגיעו בסוף דצמבר, חיסנו קודם כל את אנשי הסגל הרפואי, נגמרו החיסונים, ואז חיסנו בני 70 פלוס. אנחנו מדברים כרגע על 700,000 ארגנטינאים שקיבלו את החיסון הראשון, ו300,000 בלבד שקיבלו את 2 המנות. מדינה של 50 מיליון תושבים כמעט. זה באמת כלום ואין הרבה חיסונים, והמדינה הזאת, ארגנטינה, נשענת כמעט לחלוטין על ספוטניק, על החיסון הרוסי. זו למעשה מואב המדינה הגדולה ביותר, המוכלסת ביותר בעולם, שנשענת על החיסון, על ספוטניק. החיסונים של פייזר יקרים מדי, קשים לשינוע, אז המצב בארגנטינה, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינת החיסונים, הוא בהחלט מצב לא טוב, וכל זה מתחבר, מואב, למצב הכלכלי שהיה רע מאוד, עוד לפני הקורונה, לטענות נגד שחיתות שהיו עוד הרבה לפני הקורונה, לתחושה הזאת שמושחת מחליף מושחת בשלטון. אנשים מתוסכלים מכך שאין להם עבודה, אין פרנסה, ועכשיו אומרים לפחות החיסונים האלה יתחילו בהדרגה, אבל איכשהו להוציא אותנו מהמשבר הזה, באים אותם כוכבי בידור, אותם שרים לשעבר, אותם פוליטיקאים מושחתים שכבר נמאס לנו מהם, והם אלה ששמים את ידם על החיסונים שלנו. זה מה שקורה בארגנטינה, כל מקום והצרות שלו. 2% בסך הכל המדינה מתחסנת, ואתה יודע, הקורונה, מה שמעניין בה, שהיא כאילו חושפת חולאים ופצעים שקיימים בכל חברה באור מאוד מאוד חזק. במקום שיש שחיתות, היא חוספת שחיתות, וכאילו היא מעצימה, מעצימה נכון, ומגבירה תופעות קיימות בחברה. למשל, אצלנו אי-ציות. כן. כן, אז אתה רואה את זה, ובארגנטינה באמת העניין הזה. לרחתי זה רק ההתחלה, אנחנו נראה בארגנטינה, אם אתה שואל אותי בתקופה הקרובה, הפגנות
אני מניח שהמחאה שם תצבור תאוצה, ככל שהמצב הכלכלי יהיה גרוע יותר, וככל שהמדינה לא תצליח להתחסן בהיקפים משמעותיים ולצאת מהברוך הזה. איתמר, תודה רבה על הדיווח המעניין והחשוב הזה, תודה. עכשיו אנחנו לסיור הימי שלנו מסובב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. Sunt sute, sute. Și cred că ne așteaptă aici, pe fiecare, să venim, să le vedem. וכאמור, לפני זמן קצר, מודיע ראש הממשלה נתניהו להארכת שנת הלימודים אל תוך החופש הגדול בגלל משבר הקורונה. הנה קטע מדבריו ממש לפני דקות אחדות. כחלק בתוכנית היציאה שלנו מהקורונה, שאתם מכירים אותה היטב, דרכון ירוק, פתיחה מודרגת של הלימודים, השלמת החיסון של האוכלוסייה הבוגרת ופתיחת המשק וכל מרקם החיים שלנו. הפתיחה המודרגת של הלימודים תתבצע בימים הקרובים בערים הצהובות והירוקות, גם לכיתות זין עד יוד. בנוסף, יש צורך להשלים את פערי החינוך שנוצרו במהלך השנה הקשה הזאת, ולכן שר החינוך ואני מביאים מתווה עקרוני להארכת שנת הלימודים גם בחודש יולי. אנחנו חייבים לתת לכל ילד וילדה בישראל את ההזדמנות להשלים את מה שהם החסירו. אנחנו נשמור בקפדנות על זכויות המורים, נדאג לתשלום מלא עבורם. אני אומר את זה כאן לרן ארז וליפה שלא נמצאת כאן, יהיה בסדר עליי. אני לוקח את זה אחריות יחד עם שר החינוך ושר האוצר. נצטרך עוד לעשות עבודה גם איתכם וגם איתם. אבל זה מה שנדרש כדי לתת לילדי ישראל את מה שמגיע להם. עכשיו למקום אחר ולזמנים אחרים. דמיינו ילדה שחיה בעוני מחפיר. דמיינו נערה שצריכה למכור את גופה כדי לשרוד. דמיינו אישה צעירה, שחורה, שצריכה להיאבק על מקומה בעולם הזמר, בעולם המוזיקה, באמריקה הגזענית כל כך של תחילת המאה הקודמת. ודמיינו שכל זה מצליח. זה הסיפור של בילי הולידיי, סרט יהודי חדש, ישודר מהיום ב-YES, ב-YES דוקו ובסטינג TV. מביא את סיפור חייה של בילי הולידיי באמצעות ראיונות עם האנשים שליוו אותה אז לסרט הזה. ועליה אנחנו רוצים לדבר איתך, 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 איתך. הנה את, נויה סול, את זמרת בלוז בעצמך. נכון. וגם נאמר, לא יודע אם להגיד מעריצה, אבל מאוד אוהבת את... כן, מאוד מעריצה. את בילי הולידיי. נדבר תכף על על יצירתה, על המוזיקה שלה, על הטקסטים, אבל מה בסרט החדש הזה שמשודר אצלנו החל מהערב באמת תפס אותך או עניין אותך במיוחד, או שראית בו משהו משמעותי שמאיר באופן מעניין את חייה? אוקיי, אז העיתונאית לינדה ליפאק קואל יצרה את הסרט ככה, ולפני שהיא הוציאה את הסרט מספרים שהיא התאבדה, אבל יש קונספירציות על זה שרצחו אותה, ככה שמגלים הרבה דברים חדשים. כן, העיתונאית למעשה רצתה לעשות סרט איזשהו אוטוביוגרף של חייה, מצאו את ההקלטות ושידרו אותם, ובאמת בואו נראה קטע מתוך הסרט שבילי הולידיי מספרת על צורת חייה שהייתה הרסנית. היא גם
סבלה מאוד מהגברים בחייה ומתה בגיל צעיר, יחסית 44, משימוש בסמים. הנה. The question, Billy, that I was going to ask was that why so many jazz greats seem to die so early. The only way I can answer that question is we try to live 100 days in one day. I myself try to please so many people. I guess we all suffer. נויה, מה היה, ראינו תמונות מהלוויה שלה, היא מתה בגיל 44, שנת 59. מה היה בקול שלה, במוזיקה שלה, בדרך ההגשה שלה, בעינייך, שהפך אותה באמת לגדולה, וגרם לה להצליח לגעת בנו? אני חושבת שהיא שרה מתוך כאב אמיתי. היא האישה השחורה הראשונה בשנים האלה, ששרה ג'אז ולא בלוז. היא נלחמה למען זכויות אדם. מעבר לזה, האהבות שהיו לה, גברים שהיכו אותה, החיים והסבל שהיא עברה מילדות, היא גדלה בעוני. אנחנו מדברים על הרנסנס של הרלם, שנות ה-30, ה-20. אלה שנים נורא קשות, שלנשים לא היו זכויות אפילו בממשל. המון היו רוצחים אותם שם. היא יצאה בשיר מחאה בשם Strange Fruit. וכשהיא שרה אותו במועדונים, זה לא היה אופייני. אנשים לבנים היו קמים, חלקם היו נשארים. היא הייתה זמרת מחאתית נורא. נכון. בוא נראה אולי את הקטע, את הקטע מהשיר הזה, Strange Fruits, פירות מוזרים, שבעצם מדבר על עצים שתלויים מהם אנשים, ובדימוי שלה, כאילו אומרת, זה לא באמת פירות מוזרים. בילי הולידיי. שרה על מצוקת השחורים בארצות הברית, הנה. Using discrimination, putting it on stage. They used to have riots when she sang that in New York. And that might be why the cops are against it too. Not just jump. זה שאלה תמיד, האם אומנים הם מספיקים להנות מההכרה בגדולתם גם בחייהם, היו לחיים קצרים. מאוד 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 קשים. איך בעינייך היא השפיעה לאחר מותה על בכלל עולם הג'אז? היה בלוז או ג'אז, תלוי איך שואלים. אפילו עלייך, אפילו על זמרים בימינו. נורא רצו למתג אותה כזמרת בלוז, והיא רצתה להיות זמרת ג'אז איפה שהלבנים מנגנים. בשבילי היא זמרת של דור שלם, חושנית, יפה. יש לה קול ממעמקי השאול, ככה אומרים בתוך הסרט, שנורא מסקרן לשמוע. מי שגילה אותה זה... המונד, כאילו זה שגילה אותה באחד המועדונים ונותן לה את ההזדמנות. נכון. את יודעת, אבל את זמרת בעצמך, זמרת בלוז. יש משהו בבלוז הזה שאנחנו אומרים שהוא חייב לבוא מתוך כאב. כן, הוא לא סתם נוצר בסיטואציה, במקום, בזמן, ברגע בזמן שבו הוא מתקיים. זה משהו שקל לייצר היום לך, לשחזר משהו, לעשות משהו שבמקורו בא מכאב עצום? אני והכאב שלי, בלי שום קשר, זמרות כמו בילי הולידיי ובסי סמית, מהרני של המאה ה-20, הם סללו לי את הדרך לשם. כאישה טרנסית, אני יכולה להגיד שגם אני חווה את אותם דברים. טוב, אז הסרט הזה על בילי הולידיי, מהערב אצלנו, יש דוקו, סטינג טיווי, על זמרת יחידה במינה. נעשול, תודה רבה. תודה רבה. זהו, סיימנו עד כאן העולם היום לערב. גילי כהן תהיה כאן מחר, אנחנו ניפגש שוב ביום שלישי, שיהיה לכם המשך ערב נעים להתראות.